איש שיווק ומחירות, זהו אחד מהמקצועות המובילים בחברות מתחום ההייטק. השיווק והמחירות של המוצרים החדשים והשירותים החדשים משפיעים על דינמיקת המחירות, ובהתאם לדינמיקת המחירות נקבעת הרווחיות של החברה והיכולת שלה לעמוד בתחרות. כך ששיווק ומחירות בהייטק ממנפים את התפתחות החברה. היכולת לקדם בצורה מקצועית את תוצאות הפיתוחים החדשים בשוק הפנימי והחיצוני, זה מה שקובע את ההצלחה המסחרית של החברה. המומחה לשיווק ומחירות מכונה איש שיווק. יישום הטכנולוגיות הגבוהות וההתפתחות שלהן מתקדמים במהירות בכל תחומי המשק והמדע. במצב כזה חברות זקוקות מאוד למומחים בתחום השיווק והמחירות. רמת השיווק ודינמיקת המחירות של המוצרים המפותחים על ידי החברה צריכים להתאים לרמה של דינמיקת הפיתוח והייצור. מומחים לשיווק ומחירות בתחום ההייטק עוסקים במשימות הבאות: מחקרים שיווקיים, לימוד המגמות בהתפתחות השוק בתחום ההייטק, וכן איסוף ועיבוד נתונים סטטיסטיים על מצב השוק. חקר דרישות השוק בנוגע למוצרי הייטק מסוימים או לתכונות חדשות של המוצרים הקיימים ואיתור דרישות חדשות. הגדרת הדרישות למוצרי הייטק חדשים. קשר קבוע עם הלקוחות הקיימים של החברה ועם לקוחות פוטנציאליים בשוק. השתתפות בתערוכות, סמינריונים וכנסים בהם יש אפשרות להציג מוצרי הייטק חדשים. ארגון קמפיינים פרסומיים שנועדו לתמוך בתדמית ובמותג של מוצר החברה, וכן למכור מוצר מסוים. מחירות מוצרי הייטק, קשר עם קונים פוטנציאליים, פרזנטציות של המוצר, חתימה על החוזה ומעקב אחרי מילוי תנאי חוזה המחירות. המטרה העיקרית של איש שיווק ומחירות בתחום ההייטק לספק היקף מחירות שיאפשר לחברה להיות רווחית ולהמשיך בפיתוח ושיפור מוצריה. אז מה צריך לדעת איש שיווק ומחירות ואילו תכונות צריכות להיות לו? כיום איש שיווק חייב להכיר את השיטות ואת הפרקטיקה של שיווק ומחירות. לדעת לפתח ולקדם מותגים של מוצרי הייטק חדשים. להיות בעל ידע בתחום השיווק ויכולת ניהול משא ומתן בנושא מחירות. להיות בעל ידע מספיק כדי להכין חוזה לגבי מחירת המוצר ולחתום עליו. לדעת לעבוד עם אמצעי שיווק מודרניים ואמצעי איסוף, עיבוד וצבירת נתונים סטטיסטיים על מחירות ומצב השוק. לדעת להכין ולבצע פרזנטציה של מוצר לקונים פוטנציאליים. לדעת לנהל קמפיין פרסומי. לדעת אנגלית. כל חברות ההייטק עובדות בשווקים חיצוניים, והקשר עם הלקוחות מתנהל על פי רוב באנגלית. שליטה בשפות נוספות תתקבל בברכה על ידי המעסיקים. איש שיווק צריך להיות בעל תכונות אישיות מסוימות. ידע רחב, חשיבה לוגית וכמובן חריצות. קפדנות, סבלנות, ערנות וכן תחושת אחריות רבה, אלו הן תכונות הכרחיות לאיש שיווק. חשוב גם שיהיה חברותי ושידע לעבוד בשיתוף פעולה עם אחרים, להיות חלק ממחלקת שיווק ומחירות. לדעת לקבל החלטות באופן עצמאי. אז מהו הסדר של התנהלות הדברים? באופן כללי הפיתוח של מוצר התוכנה מתבצע על פי הסדר הבא. אנשי שיווק בשיתוף עם מנתחי מערכות מנתחים את מצב השוק ומבצעים אפיון ופיתוח דרישות למוצר חדש או מתחדש. לאחר מכן, המפתחים ואנשי התעשייה בונים את המוצר, ובהמשך בודק התוכנה מבצע בדיקות על מנת להעריך את מידת ההתאמה של המוצר לדרישות שהוצבו כלפיו. האיכות והאמינות של המוצר הן אלו שמכתיבות את הצלחתו העתידית ואת יכולתו לעמוד בתחרות. בהמשך המוצר המוכן מגיע לשוק תחת שליטה וניהול של אנשי השיווק והמחירות. אנשי השיווק והמחירות מארגנים קמפיינים פרסומיים ופרזנטציות עבור הלקוחות הפוטנציאליים. הם מציגים את מוצרי החברה בכנסים ובתערוכות.
בשלב הזה ישנה חשיבות רבה לכל צעד שמקרב את החברה לחתימה על חוזה מחירות של מוצר הייטק או שירות. כל זה קורה בתנאים של תחרות גלויה. חשוב מאוד לקבוע בצורה נכונה את מחיר המוצר או השירות. המחיר צריך להיות תואם לתפקוד, לשימושיות ולאיכות המוצר. ההצלחה המסחרית והרווח של החברה תלויים במידה רבה בקביעת מחיר הגיוני. חברות הייטק ישראליות מכוונות לשוק החיצוני, מכיוון שהיקף השוק הפנימי אינו מספיק עבור התפתחות הטכנולוגיות הגבוהות. לכן במחקר שיווקי של השווקים החיצוניים חשוב להקפיד על גישה כוללת, שמביאה בחשבון את מאפייני הכלכלה של ארצות אחרות. למשל, המשבר בשוק הדיור שהתרחש לא מזמן בארצות הברית גרם לנפילת הבורסה הבינלאומית, וזה השפיע על חברות ההייטק. את המידע על הקורסים לאנשי שיווק ומחירות ניתן למצוא באינטרנט. החיפוש אפשר לבצע על פי מילות מפתח, קורס, שיווק ומחירות. לפניכם דוגמה למודעת הדרושים בתחום שיווק ומחירות. אם החלטתם להיות אנשי שיווק ומחירות, תזכרו כמה חשובה העבודה הזאת, כמה היא משפיעה על רווחי החברות ועל הישרדותן בשוק. מחקרי שוק שנבנו נכון והגדרה מדויקת של דרישות למוצר תוכנה ישפיעו על הביקוש למוצר. הצלחת המוצר ויכולתו לעמוד בתחרות תלויים במידת הסיפוק של המשתמשים הקיימים והפוטנציאליים. מקור ההצלחה טמון בעבודה יעילה של אנשי השיווק והמחירות, כמו גם של כל יתר מחלקות החברה. בהצלחה בחיפוש מקצוע בשוק העבודה בישראל.